בבקשה. תמיד מתחשמל עם הכבל. לוואי נראה מלאך לעומת בן. נכון, כן. אז אתה יודע, אדוני, אני אפילו מלאכים זה לא מה שהיה פעם. כן, לא, רבון מוגבל. חבר הכנסת יואל חסון, איך אתה מתנהג, תגיד לי? באמת. אני ב-12 בלילה שפגשתי אותך במתחם באוהלים, ברוטשילד היית רגוע. לא היו שם מצלמות. לא, גם אני הייתי רגוע, נכון. לא הייתי צריך לנהל שם ישיבה. שנינו רגועים? כן, כי לא היה שם. לא, לא. אם היית מדבר עם ראש הממשלה ואתה פותר את בעיית הדיור עכשיו, אז אני ארשה לך לדבר בטלפון. אבל מכיוון שזה לא כך רוח הדברים, אז אל תאלץ אותי ש... עם כל הכבוד שאתה צריך להשיב, שאתה תהיה שונה משאר מי שיושב בבית הזה. תמיד הייתי גאה בש"ס, אמרתי ש"ס לכול נאס, מימי דרעי עד היום. מה קרה לך? אתה מוציא דיבה של השם, להתאחד סביב... עוד פעם? זה שפה שנייה על אבך ועל חמתך. חמותית השם שלך. חמתך, אני יודע שאתה רוצה שאני אתקוף אותה, אני לא אתקוף אותה, אני אברך אותה. 4-5 שנים, מה אני אגיד לך? הוא סיים את הזמן שלו ואתה... לא, הזמן שלי אף פעם לא מסתיים, אדוני היושב ראש. אולי סיימתי לדבר, אבל לא את הזמן שלי. ברוך השם, אני מדבר על הזמן שלך כאן. תם סדר היום. ישיבת הכנסת נעולה.